אבא שלה היה חבר הכי טוב של קפקא. זה התרבות שאימא שלי גדלה לתוכה. ופתאום בשנות ה-30 היא מעריצה סמל של סקס ואירוטיקה כמו פרנק סינטרה. זאת הייתה מבחינתה הפקרות מוסרית מן המעלה הראשונה. אני קיבלתי בעורקים את האהבה לפרנק. אני זוכר ב-65 הייתה הופעה בהיכל התרבות בתל אביב. היא קנתה חצי שנה מראש כרטיסים. אחר אריק לוי חימם אותה. לא, אריק לוי הנחה ואסתר עופרים חיממה לו את ההופעה. ואני זוכר את עצמי יושב, שוכב בחדר הילדים, חוב הירקון, ומקשיב בגל הקל להופעה בשידור ישיר, ואני יודע שאימא שלי שם ואני פה. לימים אחר כך רקדתי את סינטרה ובסרט הלהקה שרתי את דרגת יהודה שתי שורות. קיצור, זה מלווה אותי הרבה הרבה שנים. אני מכיר אותו לפני מהפכת הסטריאו, קיצור, את הקלטים האלה. ויש לי בבית תקליט של סינטרה, והוא כבר בן 80, זה שידור חי מהופעה חיה, והוא משר שם את שירה של לייזה מנרלי מקברט, ומבחינתו מדובר על גבר בן 80 שמחפש אהבה. בואי נחל, זה לא ייגמר לעולם, אה? עד גיל 80 נתרוצץ, מה אני? Maybe this time I will be lucky. Maybe this time she's gonna stay. Maybe this time, for the first time, love won't wander away. She's gonna hold me fast, and I will be home at last. Not a loser anymore, unlike the last time and the time before. Everybody loves a winner, but nobody loves me. Mr. Peaceful, Mr. Happy, that's what I wanna be. All of the odds are in my favor, something's bound to begin. It's gotta happen sometime. Maybe this time I'm gonna win. Everybody loves a winner, but nobody loves me. Mr. Peaceful, Mr. Happy, that's what I wanna be. And now, all the odds are in my favor, something's bound to be. Maybe this time I'm gonna win. Oh.